בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על זה שבעצם אין שום מציאות אובייקטיבית שם בחוץ. הכל מציאות סובייקטיבית, ואני אתן דוגמה. כשחזרתי, תן לי מבית ספר, ראיתי מישהו הולך עם כלב ענק. כשאני רואה כלב, לא משנה איזה, גדול, קטן, חמוד, מכוער, אני נמסה. בשבילי כלב זה גירוי חיובי. לעומת זאת, קחו אדם אחר שרואה כלב ויש לו איזושהי טראומה, או שאמא שלו לחיצה אותו כשהוא היה קטן, כשהוא רואה מה שקשור לכלבים, וכשהוא רואה כלב הוא בסוג של פאניקה, מבחינתו זה גירוי שלילי, הוא יקבל התקף חרדה, הוא יעבור הצד השני של המדרכה, או שסתם יעבור לו פחד כזה בראש של יואו, מה הכלב הזה יעשה לי? אותו גירוי, שתי פרשנויות שונות. אפשר לראות את זה גם בפייסבוק למשל, סתם מישהו מעלה פוסט עם איזושהי דילמה, תראו כמה פרשנויות של יש. כל אחד נותן את הזווית האישית שלו, וזה יכול להיות לפעמים 180 מעלות, ומגוון בטירוף, זה היופי של סיור מוחות. זאת אומרת, אותם גירויים, פרשנויות שונות. תארו לכם במערכות יחסים, עד כמה זה מורכב. וכשאנשים אומרים לי, זאת המציאות, ככה היא, ככה הוא, זה לא ישתנה, לא יקרה כלום, זה לא נכון, זה ממש לא נכון. זאת לא המציאות, כי מישהו אחר יתפוס את אותה מציאות אחרת, זאת הפרשנות שלך או שלך. וברגע שאנחנו מסתכלים על מערכת היחסים שלנו, על מערכות היחסים שלנו, בעין קצת שונה, ומרעננים את הסיפור, ומבינים שאנחנו רואים את הסיפור דרך הפילטרים שלנו, הפילטרים הרגשיים שלנו, יש לנו אפשרות לבחור תסריטים אחרים, ולפרשן אחרת, וזה מאפשר לנו בחירה, וזה מאפשר לנו חופש בתוך מערכת יחסים. אז אני מזמינה אתכם להבין שאין דבר כזה מציאות אובייקטיבית. גם בבית משפט אין מציאות אובייקטיבית. כל צד לוקח עורך דין, כל צד מראה את האמת מהצד שלו. אין דבר כזה אמת אבסולוטית, יש אלף. וככה זה בחיים. אז אני מזמינה אתכם לא להאמין לאמת האבסולוטית שלכם, כי זה רק פרשנות שלכם שתוקעת אתכם, ואני מזמינה אתכם לראות את הדברים אולי בצורה קצת שונה, כי זה ממש ממש חשוב. שיהיה לכם יום מקסים, ואתם מוזמנים לעשות לי לייק ולשתף אם הסרטון הזה מצא חן בעיניכם, או לשלוח אותו במסנג'ר למישהו שיפיק מזה תועלת, או בוואטסאפ למישהו שיפיק מזה תועלת, ואני אשמח גם שתגיבו לי ותספרו לי מה דעתכם ומה אתם חושבים על הסרטון הזה, כי העליתי כרגע תכונה שהיא מאוד מאוד אנושית וכולנו עושים אותה בלי לשים לב, וזה מחרב מערכות יחסים ומחרב לנו את החיים. ואני אוהבת אתכם, שיהיה לכם יום מקסים, ואתם מוזמנים. ביי.